בוקר טוב ובעל שם טוב על התורה. למדנו כבר שאם אדם מרגיש איזשהו חיסרון, הוא צריך להבין שהחיסרון הוא לא בו, אלא החיסרון הוא בשכינה. ואם הוא מתפלל על צער השכינה בדבר הזה, אז הוא ממילא נענה. הוא עלה לשורש, טיפל בדברים בשורש, בשורשם. וזה מעניין לראות בספר הזה, בעמוד התפילה, איך העורך, שהוא באמת אסף את כל מאמרי הבעל שם טוב בנושא הזה, למשל, אז הוא באמת מביא כל מיני וריאציות על אותו הנושא. ויש כאלה שיותר מזהירות מפני העניין הזה של... אבל צריך לזכור שאסור להתפלל, או לא טוב להתפלל על צער השכינה כדי שהוא יקבל את מה שהוא רוצה. ויש כאלה שפחות, יש כאלה שפשוט אומרים, כך צריך לעשות. זה מה שהתקלתי הבוקר. ואני חושב שיש בזה איזשהו משהו, אפילו בזה איזשהו לימוד, שסך הכל, מעבר לכל העניין הזה שזה באמת לא פשוט, כאילו, וצריך להיות נורא נורא נקיים בקטע הזה, יש גם עניין של אימון. פשוט להתחיל לתרגל את עצמנו, להבין שאנחנו, שכל מה שעובר עלינו, זה לא רק העניין שלנו, אנחנו לא באמת אנשים פרטיים. ובכלל המציאות היא כולה לא אנשים פרטיים, המציאות באמת כולה היא בעצם דבר אחד, וכולה מחוברת ומקושרת. אבל הוא בטח ובטח עם ישראל, שיש להם תפקיד מיוחד בתוך ההובלה של עצם הרעיון הזה גם כן, בעולם. להבין שאנחנו, שכל מה שעובר עלינו, לתרגל את זה, להתאמן, להתחיל לחשוב בצורה כזו, שכל מה שעובר עלינו הוא באמת לא רק העניין שלנו, ובאיזשהו מקום, אנחנו חלק מאיזשהו כלל, והצער שלנו הוא צער שנמצא באיזשהו מקום גם בכלל, הוא נמצא בעולמות, ויש לנו את הזכות דווקא לבוא מהזווית של הכלל ולהשתמש בעניין הפרטי שלנו רק כאיזה קרש קפיצה למקום הזה של תפילה מצד הכלל. אז זה המסר שלי להיום, שהיום קלטתי, שזה סך הכל זה דבר שצריך להתאמן עליו, להתחיל לשנות את איך אנחנו חושבים. יום טוב.